צבא הוא מכונת מלחמה. אחד התפקידים שלה הוא להרוג את האויב. מוסר עוסק בעשיית צדק. לכן המושג צבא מוסרי מכיל סוג של סתירה פנימית. ובכל זאת בישראל תמיד התגאו בכך שצה"ל הוא הצבא המוסרי בעולם. האם הזיווג הזה אפשרי או שהוא רק מכביד על פעולת הצבא? תת-אלוף מילואים גיורא ענבר, שעבר מפקד עוצבת לבנון ומח"ט עזה, שלום. שלום רב. אלוף משנה במילואים פנינה שרביט ברוך, חוקרת בכירה במכון למחקרי ביטחון לאומי לשעבר, בכירה בפרקליטות הצבאית, שלום. הקרדיטים שלכם היו קשים לי היום. תגיד, אין סתירה פנימית בצבא מוסרי? איך צבא יכול להיות מוסרי? אתה רוצה להרוג את האויב. כמה ערבים הרגת? שנדבר איתו בדרך שהוא אוהב. לצערי. הרבה. יצא לי להרוג הרבה ערבים. אגב, עשית את זה במוסריות? חלקם בקרב וחלקם לא בקרב, חלקם הם מחבלים וחלקם לא במחבלים. קודם כל אני יכול להגיד, ולאחרונה נאלצתי לבדוק את זה, מעולם לא יצא לי להיות בסיטואציה שבה אני או מי מחייליי יורה במחבל או חייל סורי פצוע ללא נשק שלא מאיים עליי. כבר נתתי איזושהי דוגמה שלא כל פעולה צבאית מחייבת את האירועים שאנחנו עכשיו שומעים עליהם. עכשיו, ברור לגמרי שיש מתח ניגודי משלים בין המילה צבא מוסרי. עכשיו, מה המשלים? הצבא כן רוצה לעסוק בצדק. הצבא הישראלי מתגאה תמיד בקונצנזוס שיש לנו, כי אנחנו מקיימים צבא שיגן על קיומנו. זה הצדק. ביום יום יש המון מצבים עם דילמות לא קלות. תן לך את הדוגמה הכי קטנה. שאני אומר שגם יצא לי להרוג אנשים שלא הסתערו עליי. יש פעולות שצריך לחסל. לחסל מפקד בחיזבאללה. אפרופו אמא של החייל היורש נתנה לבוגי את הדוגמה של אבו ג'יהאד, שלטעתי בכלל לא רלוונטית. שהיא לא קשורה לכלום. תגיד, יש משימה מבצעית. ברור לך גם לפי דרגי הפיקוד, בהנחיות שקיבלת, מה אתה צריך לעשות, אתה עושה אותה ללא רבב. אבל אם בזמן הפעולה, והיה לי אירוע כזה, אישה וילד בטעות נכנסים למרצדס של אותו מפקד בחיזבאללה, אז אתה גם מחליט לא לבצע. זה הרבה החלטות של מפקד בשטח, אז וזה קיים בצבא שלנו. אז שני דברים אני יכול לשאול אותך, פנינה. את בקיאה בדיני המלחמה. צבא שפועל לפי דיני המלחמה, אפשר להגדיר אותו מוסרי. ואולי זה בעצם שאלה של יחסיות. הצבא שלנו יחסית לצבא הסורי מוסרי. כן וכן. אני חושבת קודם כל שכן, הרעיון הבסיסי של דיני המלחמה וגם של האתיקה, יש גם את התחום של האתיקה הצבאית, הוא בדיוק לנסות לקחת מצבים באמת מטורפים שבהם עושים את הדברים שלכאורה הם הכי לא מוסריים להרוג, ולתת להם, לעשות להם איזשהו סדר, איזשהו סדר של הבחנה מה המטרה של הפעולה. הבחנה את מי מותר ואת מי אסור, מתי בכלל מותר להרוג. כאן אנחנו מערבבים לכל מהנושאים של דיני מלחמה, כן, הסיטואציה שעוררה את כל הדיון היא בכלל סיטואציה של אכיפת חוק. זה בכלל אנחנו אפילו לא במצב של מלחמה, אז אפילו מחבל אסור להרוג במכוון שם, אלא אנחנו ברציונל אחר. אבל בדיוק הסדר הזה באים גם דיני המלחמה וגם הקודים האתיים, באים לעשות סדר בבלגן הזה, בכאוס, כדי שלמרות הסיטואציה הבלתי אפשרית, ההתנהגות תהיה הכי מוסרית שאפשר. ונכון, זה יחסי, קודם כל זה יחסי בתוך הסיטואציה. זאת אומרת, זה לא מוסר מוחלט, כי אתה כן נותן עדיפות למשל לחיים של החיילים שלך על פני, או האזרחים שלך באיזשהו מקום על פני ודאי המחבלים או האויב, ואפילו האזרחים של האויב בסיטואציות מסוימות. אז יש כאן איזשהו יחסיות, אבל עדיין יש כללים מנחים, ויש קווים שאותם אסור לחצות, ואם אין סיבה לפגוע, אז לא פוגעים. אם אפשר לצמצם נזק לאזרחים, מצמצמים נזק לאזרחים. אם האויב פצוע, אגב, גם במלחמה, אם האויב הוא פצוע, הוא יצא מכלל, הוא כבר, הוא נכנע, גם שם אסור להרוג, אפילו ברגע שחייל אויב הרים ידיים, אסור ל... אסור, אלא אם אסור לבצע ירי, אלא אם הוא עדיין מהווה סכנה. כשהוא מרים ידיים. עכשיו, אם אתה בשטח מחליט שהרמת היד היא מסכנת, כי הוא יפעיל מטען, אז זה השיקול בשטח. זה אנחנו מצפים מהמפקדים שיחליטו. אני כשפיקדתי על עזה, זה לא לבנון, הרבה אירועים של חיילי שמשון שנכנסים כמסתערבים לשוק בעזה ומתגלים, זה לחץ אדיר עם סיכון חיי אדם, הם גם יורים לא על חמושים. הייתי צריך לתת לזה גיבוי ונתתי. אבל הסיטואציה שעכשיו מרעישה את המדינה ובצדק,
ששוכב מחבל שהוא חצי הרוג ולא מסכן אף אחד. שישה קליעים כבר פגעו בו. עם שלולית דם, שהממם כבר בדק שאין עליו מטען. הפך אותו. ומגיע מישהו, זה... אם... עכשיו, אני רוצה להעיר פה משהו בצורה הכי, הכי בוטה. יש לנו רמטכ"ל מצוין. מעולם לצבא לא הייתה כזאת בהירות, בהוראות פתיחה באש, בנועלי אירוע, בגיבוי המשפטי. חיילים מקבלים היום גיבוי יותר מכל תקופה אחרת. והדרך היחידה לשבש את הכל, לשבש את המוסר ואת תואר הנשק, זה שפוליטיקאים יתערבו בצבא. תגידי, בואי נדיגע... אוקיי, אני רוצה לשאול קצת להגיד משהו. אני חושבת גם שהמחשבה שכל מדברים על לתת לצהל לנצח, לחזק את הצבא, לתת לחיילים להתנהג לא בהתאם לפקודות, לא בהתאם לדין, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, זה לא לחזק את הצבא, זה להחליש את הצבא. אנחנו רוצים צבא מקצועי, צבא שיודע מה הוא עושה. צבא שיש בו איזושהי שרשרת פיקוד. אם אנחנו פורקים כל עול, גם מבחינת המשמעת וגם מבחינת הערכים, אנחנו נקבל צבא גרוע מאוד, וזה יהיה הסוף שלנו. יש לי 45 שניות. אולי בואי ניגע רגע בפילוסופיה של הדין הצבאי. אולי הצבא צריך להתאים את עצמו לחברה, והחברה חושבת שזה היה מוסרי. 80%. את מבינה? הצבא כאילו מוצא את עצמו שהוא נמצא במקום יותר מוסרי מהחברה שהוא מגן עליה. קודם כל, זה באמת ראוי לציון שהצבא נמצא שם. אני חושבת שהחברה השיח בחברה, ויכול להיות שזה גם הנושא של הרשתות החברתיות, הנושא הבא שהוא פשוט נותן לקולות הקיצוניים דומיננטיות גדולה, ואנחנו נגררים אחרי הקולות הקיצוניים, לצערי גם הפוליטיקאים נגררים בדיוק. אחרי הקולות הקיצוניים, ומאוד חשוב לעשות לזה, לעצור את זה, בגלל שאנחנו, הסוף של המדינה שלנו יהיה היום שבו אנחנו נתפרק מהערכים שלנו. משפט אחד. כן, המנהיגות הנוכחית, אני מחריג את שר הביטחון, מתאימה את עצמה לדעת הקהל, במקום ללכת בכיוון הנכון שבו הצבא הולך עכשיו. חברים, דברים נוקבים, תודה רבה לכם.